היי גייז, מה קורה? מקווה מאוד שאתם נהנים מהחופשת פסח, אם אתם... יש לכם חופשת פסח? הסרטון היום הולך להיות מאוד מאוד קצר, זה עדכון כדי לספר לכם על כל הזוכות של ההגרלות שכרגע רצות או רצו בערוץ שלי, ומהרגע הזה כמובן שהן כבר סגורות. אז חכו לסוף הסרטון ואני אספר לכם מי זכתה בכל דבר, אבל רגע לפני זה אני ממש רוצה לספר לכם על הגרלה חדשה שהיום אני פותחת בערוץ שלי. למי שאולי לא יודע, בנוסף למותר מותג מברושות שלי ומותג האיפור שאני עובדת עליו, יש לי גם בושם, קוראים לו Strong and Free, ואני מתה עליו. קיבלתי כל כך הרבה פידבק על הבושם שלי, בנות פשוט התמכרו לבושם שלי, מלא אנשים אמרו לי שמאז שהם עברו לבושם שלי הם לא יכולות לעבור או לחזור לכל דבר אחר, והרבה לא יודעות שאפשר להשיג את הבושם שלי גם בסופר פארם. סופר פארם המותג שלי כבר לא עובד עם שופרסל, אלא הבושם שלי נמכר בסופר פארם. אפשר גם להשיג את הבושם שלי דרך האתר שלי, אבל אני יודעת שבושם זה מסוג הדברים שאנשים אוהבים ללכת לחנות, להרגיש אותו, להריח אותו. אז ככה, בגלל שהערוץ שלי מתקרב ל-200,000 מנויים, שזה מטורף, אני בשוק שהקהילה שלנו מגיעה לכמות אנשים, זה מטורף, כאילו אנחנו כל כך נישתיים ועדיין אנחנו הגענו לכל כך הרבה אנשים, זה blows my mind. אז רציתי לעשות הגרלה ממש שווה, משהו ככה מיוחד אחד, וחשבתי מה אני יכולה לעשות, ואז אמרתי אוקיי, יש לי רעיון. אני רוצה בעצם לתת לזוכה אחת, לצופה אחת, שעזרה לי וממשיכה לעזור לי לצמוח ולגדול, ושהערוץ שלי ימשיך להתפתח ולהגיע לעוד ועוד ועוד ויותר אנשים. אז אני רוצה בעצם להעניק לאחת מכם 20 פסמים. אני לא צוחקת, 20 פסמים שתוכלו לחלק לכל החברות שלכם, למשפחה שלכם, למורה שלכם, למדריכה בצופים, אני לא יודעת, לחברות בעבודה, לחיילות שאיתכם ביחידה, למי שתרצו, 20 פסמים. אז בשביל אולי לקבל ממני מתנה של 20 פסמים לחלק, זה מה שאתם צריכות לעשות. פשוט תבקשו מכל החברות שלכם, מהאימהות, מהדודות, מהאחיות, לא משנה באיזה גיל, שירשמו לערוץ, שיפעילו את הפעמון, ושישאירו לי על הסרטון הזה תגובה, שהם הגיעו לערוץ, ונרשמו לערוץ בזכותכם. ושישאירו את השם שלכם, ואת המייל שלכם, כדי שאני אוכל ליצור איתכם קשר. כמה שיותר תגובות יהיו עם השם שלכם, עם הפנייה או המלצה ממכם, כמובן שזה יעלה את הסיכוי שלכם לזכות. לא יבטיח את הזכייה שלכם, אבל בהחלט יעלה את הסיכוי. כי בסופו של דבר אני אבחר תגובה אחת רנדומלית, ומי שבתגובה הזאת רשמה שהגיע בעקבות ההמלצה של אותה צופה שלי, אז הצופה הזו תזכה ב-20 פסמים. אז יאללה, בוא נראה אם הערוץ שלי באמת יצליח להגיע ל-200,000 מנויים. אם זה יקרה, זה יהיה כאילו פסיכי מבחינתי. ועכשיו הרגע שלי להגיד לכם באמת המון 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 תודה על כל התמיכה, על כל האהבה, על כל הצפיות, על כל התגובות. אני מאוד מאוד מעריכה כל צפייה, כל לייק, כל תגובה, כל מה שאתם עושות שעוזר לי להמשיך לגדול ולהתפתח ולהגיע לכמה שיותר אנשים, כי ככל שהערוץ שלי ממשיך לגדול, בעצם לי יש את האפשרות לעשות כל כך הרבה דברים מדהימים ומגניבים בתוך היוטיוב וגם מחוץ ליוטיוב. זה מדהים אותי לאן העולם הזה הגיע ומה שקורה ברשת, ושאצלנו לפחות בקהילה שלנו זה מצליח, אני חושבת מצליחות לשמור על האותנטיות של הערוץ ולשמור באמת על האהבה לתחום. ובאמת זה הסיבה שאני אוהבת לחלוק מתנות איתכם, כי אני מרגישה שבאמת בלעדיכם אני לא הייתי יכולה לנסות את כל המוצרים האלה ולקבל את כל המוצרים האלה, ולכן חשוב לי כמה שיותר לחלוק את כל העושר הזה שאני מקבלת מהמוצרים יחד איתכם. אז המון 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 תודה, ועכשיו לזוכות. אז על הקולקציה של אופרה יחד עם פרנצ'סקה טולוט המאפרת של ביונסי, הזוכה היא אור וג'ים, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. אז אור, כל הכבוד, את זכית במתנה המאוד מאוד יפה. על הקולקציה של מק הבום בום בלום, מי שזוכה זאת אבידן ביננפלד, אז אבידן, הנה זה בשבילך, אוהבת אותך. על הפלטה של ג'יימס, הפלטה של ג'יימס צ'ארלס, אני יודעת שמלא מכם רציתם את זה, ואני מקבלת המון הודעות באינסטגרם על האם כבר בחרת זוכה. אז הזוכה של הפלטה של ג'יימס צ'ארלס זאת טל עובדיה,
טל, אני אוהבת אותך, ואני שמחה שסוף סוף הפלטה אצלך אחרי הרבה זמן שרצית אותה. ועל שקית מלאה במוצרים של עמיקה, אני רוצה להעניק את זה לאלונה גרבור, מקווה שאני אומרת את השמות שלכם כמו שצריך. אז אלונה, המון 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 תודה על התגובה שלך, ואני מאוד מקווה שכל הזוכות שלי תיהנו מהמוצרים. אני הולכת לשלוח לכל אחת עכשיו מייל, אז תבדקו את המיילים שלכם ותוודאו שאתם עונות לי עם הכתובת ומספר טלפון שאני אוכל להוציא, שאני אוכל להוציא את כל המוצרים האלה עם שליח אליכם עד הבית. אז אני אוהבת אתכם המון, ובהצלחה על ההגרלה ל-20 פסמים שלי, ושיהיה לכולם המשך חופשה וחג פסח שמח. אוהבת אתכם.